טוב, אנחנו מתחילים, רבותיי. בואו תתקרבו לפה שאני לא ארגיש לבד. אנחנו בשבוע שעבר עסקנו, בשבועיים הקודמים, עסקנו באיך מתקנים את העבר. יש כאן איזשהו דף שנשאר לי שארית מאיזשהו שיעור, אז יש כאן כמה מקורות שיכולים לעזור לנו להמשיך את מה שהתחלנו. אנחנו ראינו בעצם בפעמיים הקודמות שאת העבר אי אפשר לתקן ביחס למעשים, אבל כן אפשר לתקן ביחס ליסוד של המעשים, שהוא בעצם הרצון. בסדר? אתם זוכרים את זה? רבותיי, זוכרים סוגיית הרצון? אז בדף הזה סוגיית הרצון נמצאת ממקור 5 עד מקור 7, 5-7. בסדר, אני רוצה טיפה להעמיק את זה ולגעת בסוגיה קצת מורכבת, ללמוד בעיקר את פסקה מספר 1, שהיא בעצם אולי הפסקה הכי קשה בספר אורות התשובה, לא במובן של של ההבנה, אלא אולי במובן של ההפנמה. גם בהבנה זה קשה, אבל ננסה לפענח קצת מה שכתוב כאן. אז זאת המטרה שלנו היום, קצת יותר להעמיק איך אנחנו מתקנים את העבר, שהתקווה כמו שראינו הוא ביחס לרצון. הפסקה הזאת במקור מספר 1 מחולקת לשלושה חלקים. החלק הראשון, הרב אומר דבר פשוט שהוא היסוד של, הייתי אומר, יום כיפור, תכף נראה. החלק השני הוא בעצם איזה מתווך בין החלק הראשון לשלישי, ובחלק השלישי שם בעצם ההפגזה המרכזית, ששם אנחנו צריכים קצת יותר לברר מה כתוב פה בעצם. אז בואו נתחיל. אחד מהיסודות של התשובה במחשבתו של האדם הוא הכרת האחריות של האדם על מעשיו, שבא מתוך אמונת הבחירה החופשית של האדם. וזהו גם כן תוכן הווידוי המחובר עם מצוות התשובה, שמודה האדם שאין שום עניין אחד, אפשר להגיד גם אחר, שיש להאשימו על חטא ותוצאותיו, כי אם אותו בעצמו. ואם זה ככה, ובזה הוא מברר לעצמו את חופש רצונו ועוצם יכולתו על סדרי חייו ומעשיו, ומתוך כך הוא מפנה לפניו את הדרך לשוב אל השם, לחדש את חייו בסדר הטוב. טוב, אז אנחנו הזכרנו כבר שיש כל מיני ממדים לתשובה. יש ממד בתשובה שהוא הממד שהוא קצה הקרחון, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהוא הממד המעשי. הממד המעשי הוא תולדה של הרצון, של המידות, של האישיות, של העולם הנפשי. והעולם הנפשי הוא תולדה של עולם המחשבה, איפה האדם מונח בהשקפת עולמו, מה עיקר מטפל וכו'. כאן הרב מדבר על אחד מיסודות התשובה ביחס למחשבה. אחד מהיסודות של התשובה במחשבתו של האדם. כלומר, הייתי אומר זה בשפה אחרת. אחד מיסודות התשובה ביחס לתשובת המחשבה. נקרא זה התשובה המחשבית. איך אדם צריך לחשוב, להבין את סוגיית התשובה. אחר כך, מתוך זה, כמובן, יש הופעות מעשיות. אבל קודם כל, מה הוא צריך להבין? אומר הרב, אחד היסודות של התשובה במחשבתו של האדם הוא הכרת האחריות של האדם על מעשיו. מי אחראי לכל הקלקולים שלי? תשובה? מי אחראי? אני. כלומר, אני לא יכול להפיל את התיק על ריבונו של עולם. הוא לא אחראי, אף על פי שהכל צפוי ורשות נתונה. אני לא יכול להפיל את התיק על הגנים שקיבלתי מההורים. אני לא יכול להפיל את התיק על לחץ חברתי שהסיט אותי לכל מיני כיוונים. אלא אני מפיל את האחריות רק על עצמי. רבותי, זו נקודה מאוד קריטית, תכף נראה למה. אז אחד מהיסודות של התשובה במחשבתו של האדם, כלומר, אחד מנקודות היסוד, כשאדם חושב את מושג התשובה, זה שמי שאחראי על כל הקלקולים שלו, זה רק הוא. הוא ורק הוא. יכול להיות שהיו לו תנאי פתיחה יותר טובים, תנאי פתיחה פחות טובים, יכול להיות. זה אם הוא גדל בבית של הרב, אז יכול להיות שהוא יודע מה זה שבת. אם הוא גדל בקיבוץ, אז יכול להיות שהוא לא שמע או לא פגש את המושג שבת אף פעם. בסדר. זה תנאי פתיחה, אבל ביחס למי שאחראי, זה אתה. אני רוצה להגיד את זה בצורה אחרת רגע. באיזה גיל אדם מקבל רישיון על טרקטורון?
15-16, אמיר, בוא שב איתנו קצת, בוא. לא, אני רוצה שתשב איתנו גם. ב' באיזה גיל אדם מקבל רישיון על רכב? 17. באיזה גיל הוא מקבל רישיון על נשק? 18. ברור לכם ששלושת הדוגמאות שהזכרתי זה יכול להיות חס ושלום חיים ומוות? ברור. כלומר, ברור שאדם מקבל אחריות על חיים ומוות בידיים שלו, בהחל מגיל 15, קלה בגיל 18. כלומר, לכל המאוחר. זאת אומרת, אדם לא יכול להגיד, אני ילד קטן כדי לקחת אחריות. חביבי, נותנים לך אחריות בידיים. מי שמתרץ תירוצים ואומר, אני מוסט על ידי החברה, לא גדלתי בבית של הרב, צריך להפקיד את ראשון הנהיגה שלו. כי אם אתה אדם לא אחראי, אז אתה לא אחראי על כל מרחב החיים. אז אתה לא יכול להתאחראי גם כשיגע בידיים שלך. אז אדם לא יכול לברוח תחת הכותרת לחץ חברתי וכדומה. בסדר? לכן אומר הרב, אחד מהיסודות של התשובה במחשבתו של האדם הוא הכרת האחריות של האדם על מעשיו. אני מזכיר לכולנו הלכה פשוטה, שלמאן דאמר שהאבא מברך ברוך שפטרני מעונשו של זה, אומנם בלי שום מלכות, בבר מצווה, אחד הפירושים הוא שמהיום האבא לא אחראי על כל המעשים של הבן שלו. מי שאחראי זה הבן הזה. בן כמה הוא סך הכל? 13. ה-18 זה לכולה, הכי קשר לעלות על הדת. 13 ככה הלכה. ומי שלא מוכן לקבל את זה, אומר הרב, לכאורה כאן זה מפיל עלינו את כל האחריות, נכון? אבל מצד שני, זה מה שפותח לנו את דלת התשובה. אם אני אומר שבעצם מי שאחראי על כל הקלקולים שלי זה הגנטיקה שקיבלתי מההורים, זה הקדוש ברוך הוא, זה החברה, אז אני בעצם בובה. אני בעצם בובה שמשחקים איתה. ההורים שלי משחקים איתי, החברים שלי משחקים איתי. אבל אם אני מבין שבעצם זה מוטל עליי, יש עליי אחריות כי יש לי בחירה חופשית, באמת. יש לי באמת יכולת לבחירה חופשית. ממילא, כמו שאני אחראי לקלקל, אני אחראי לתקן. זה מה שכתוב פה בעצם. כלומר, רק לקיחת האחריות של האדם על כל קלקוליו, זה מה שפותח לו את הפתח לתשובה. כי כמו שהוא אחראי על הקלקול, הוא אחראי על התיקון. ולא גורם חיצוני. זה מה שכתוב פה. אחד מהיסודות של התשובה במחשבתו של האדם הוא הכרת האחריות של האדם על מעשיו. שבא מתוך אמונת הבחירה החופשית של האדם. ובאמת אנחנו מאמינים שהאדם הוא בוחר חופשי. וזהו גם כן תוכן הווידוי המחובר עם מצוות התשובה. כמובן, כידוע, הרמב״ם פסק להלכה. מצוות התשובה, מצוות הווידוי. שאדם צריך להתוודות. מה הוא מתוודא? שהוא אחראי, שהוא אשם. הוא לא מפיל את התיק על אף אחד אחר. וזהו גם כן תוכן הווידוי המחובר עם מצוות התשובה, שמודה האדם, מודה על האמת, שאין שום עניין אחד, אפשר להגיד גם אחר, שיש להשימו על החטא ותוצאותיו, לא רק על המעשה המקולקל, גם כל הרשמים והתוצאות בעולם תחתון, בעולם עליון, כי אם אותו בעצמו. תגידו יאוש מוחלט, אם ככה, אז רק אני אשם, אז מה, יש לה יותר מדי אחריות? תשובה, הפוך, דווקא זה שאדם מבין שהוא אחראי, אז הוא אחראי, אז כמו שהוא אחראי על הנזקים, הוא אחראי גם על התיקונים. יש לו יכולת לעשות תשובה באמת, כי באמת זה לא תלוי בגורם חיצוני, זה תלוי רק בו. ובזה הוא מברר לעצמו את חופש רצונו, את הבחירה החופשית שלו. עוצם יכולתו על סדרי חייו ומעשיו. אז כמו שלפני כן הוא כיוון את כוח הבחירה לסדרי חיים מקולקלים, עכשיו הוא מתוך כך הוא מפנה לפניו את הדרך לשוב אל השם, לחדש את חיה בסדר הטוב. זה מה שפותח לו את דלת התשובה, את מסלול התשובה. אם כן, שליש ראשון של הפסקה, האדם אחראי על מעשיו, ולכן הוא אחראי על כל הקלקולים, ולכן הוא אחראי על תשובתו. מצוין. בסדר? פשוט עד לפה. וזה גם נפסק להלכה, על פי הרמב״ם, במצוות וידוי, שמצוות התשובה היא מצוות הוידוי, שבא לומר, אני מתוודא, כי אומר, אני אחראי על כל הקלקולים שלי. בסדר? הלאה. החלק האמצעי בפסקה, הוא בעצם מרים לנו להנחתה, הוא מקשר לנו את החלק הראשון עם החלק השלישי. עכשיו, עד לכאן הרב אמר, מי שאחראי על הקלקולים בעבר זה האדם. וזה מה שפותח לו את פתח התשובה. בחלק השלישי הרב הולך להגיד, רגע, אתה לא אחראי. על המעשים המקולקלים שלך, אתה לא אחראי. אבל זה אחרי שיש הערת תשובה, נראה את ההגדרה הזאת עוד מעט. אומר הרב, אם תשאל אותי, השליש הראשון והשליש השלישי חלוקים, מחלוקת סתירה, אומר הרב לא, אצל בני אדם יש סתירה, הקדוש ברוך הוא אחדות ההפכים, אנחנו לא נבלים מיכולת להכיל הפכים. אז החלק האמצעי הוא רק מקשר בין החלק הראשון שאדם אחראי לחלק האחרון שכביכול ביחס לרע אדם לא אחראי, תכף נראה.
לכן החלק האמצעי הוא בעצם, הוא לא קשור דווקא לפה, אבל הוא רק מכין לנו את הקרקע לחלק האחרון. ואחרי הידיעה הבהירה, אני מתקדם לחלק השני, שהשאלה על דבר שני הפכים בנושא אחד, היא רק תכונה יחסית לנו, כי אנחנו כבני אדם מוגבלים לא יכולים להבין את אחדות ההפכים, זה אחד היסודות בעולם הסוד, הסוגיה הזאת של אחדות ההפכים. אז אחרי הידיעה הבהירה שהשאלה על דבר שני הפכים בנושא אחד היא רק תכונה יחסית לנו לגבי שכלנו המוגבל, שאנחנו לא יכולים להכיל הפכים, כי אנחנו מוגבלים, והשכל שלנו לא מסוגל להכיל איך טוב ורע הולכים ביחד, ויש להם מקור אחד ומגמה אחת וכו', ואינה שייכת אותה האחדות או אותה הסתירה הזאת, אינה שייכת כלל בחוק בורא כל אדון כל החוקים מסיבת כל הסיבות, מכוח חומה ובוני התבונה, ברוך הוא, איננו נכונים להבין שיש מקום גם להשקפה של בחירתו של האדם וחופשו, שזה החלק הראשון שראינו, אני אחראי, אני בוחר, וגם לאי בחירתו ואי חופשו. עכשיו הרב פותח סוגיה עצומה. בעצם לאדם כאילו אין בחירה, ובעצם לאדם אין חופש, ובעצם הוא לא אחראי, אבל הרגע אמרת שמצוות עבודה זה אחריות. אז בואו נתחיל עכשיו לעבוד. עד לכאן הקדמה, עכשיו מתחיל השיעור. מה זאת אומרת? עכשיו החלק השלישי. אך כל זמן שלא שב האדם מחטאו, לא סידר לו את אורחו תשובתו, תכף נראה מה זה לא שב האדם מחטאו, אם מדובר על תשובה מושלמת, כולל כל המעשים, תכף נראה שלא. אז כל זמן שאדם לא שב מחטאו, לא סידר לו את אורחו תשובתו, הרי הוא מונח תחת הסבל של בחירתו, והאשמה של כל מעשיו וכל תוצאותיהם הרעות מוטלות עליו. עכשיו שימו לב למשפט. אמנם אחרי הערת התשובה, תכף נראה מה זאת הערת התשובה הזאת, מיד נמסרים למפרע כל המגרעות שבחייו, וכל המעשים שלגבי ערכו של האדם אינם טובים מתוצאותיהן, הן מראות לו לרשות הגבוה. נמסר כביכול לריבונו של עולם, אתה אחראי. וכולם נערכים, כלומר משויכים, מחוץ לסוד חופשו ובחירתו. ומצטרפים הם לרשות ההנהגה העליונה, רשות גבוה, אשר כל מעשינו פעלת. זה ביחס למעשים הרעים בעבר. אבל ביחס למעשים הטובים שהוא עשה בעבר, וכל זה הוא ביחס לצד הרע שבמעשה. מה שאין כן הצד הטוב, כולו הוא קשור עם חופשתו של האדם. לא הבנתי כלום. קומיקס, לכאור אחד ושלום. אומר הרב ככה, לפני שעשית תשובה אתה אחראי. אחרי שהעירה אצלך ירדת התשובה, אז זה תלוי. ביחס למעשים הרעים זה לא משוייך אליך, המעשים הטובים כן מיוחסים אליך. מה זה הדבר הזה? אז כדי להבין את זה, יש לנו כמה מקורות נוספים. בעיקר מקורות 2, 3 ו-4, בואו נתחיל ב-3. נלך כאילו לעניין אחר, לנושא אחר, נושאים משם עיקרון, ואז יהיה פה קצת יותר ברור. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר, תרף נראה, שאדם שחטא, יביא קורבן ויתכפר לו. אבל הפתרון הזה הוא לא פתרון פשוט. כי הרי ידוע מה שאומר הירושלמי, באור החיים במקור 3, אור החיים הקדוש, שעלו לנבואה, כל מי שלמד מערה לגבי סוגת התשובה מכיר את זה. שאלו לנבואה, חותם העונשו. שאלו את הנביאים, את הנבואה. מה הדינו של חותה? אמרה, הנפש החוטאת היא תמות. טוב, הנבואה צודקת. כל האומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב, למדנו. אז החוטה חטא, המעשה נעשה, את הנעשה אין להשיב. נגמר. אין פתח לתשובה כמו שראינו ברמח"ל מקור 5, לפני שבועיים. אבל הלכו לקדוש ברוך הוא, שאלו אותו, חותם העונשו. ולצד רחמי השם אמר יביא קורבן ויתכפר לו. איזה מין פתרון זה? לכאורה הנבואה צודקת, אדם חוטא, אין פתרון, את הנעשה אין להשיב, תשלם את המחיר. מה זה יביא קורבן ויתכפר? אנחנו משחקים בכאילו. כל סוגיית קורבן חטאת, לכאורה זה דבר לא ישר. אדם חטא, מה השמה הבהמה שעכשיו אתה מקריב אותה תחתיך? א', זה נראה לו מוסרי כלפי הבהמה, וב', לכאורה מה זה קשור אליך? אז לא תיקנת את עצמך בעצם. תראו איזה חשבון עושה אור החיים הקדוש, נפלא מאוד. וראיתי לתת לב בעניין, אומר אור החיים הקדוש, לפי מה שקדם לנו, כי נשבע השם להעמיד העולם וברואה במשפט, כפי שראינו במקור 5, במסיעת ישרים, לפני שבועיים. וכל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו בני מאב. אם כן, של אור החיים הקדוש, הנביאים צודקים, הנבואה צודקת. אם כן, הנפש החוטאת משפטה היא תמות. כמאמר הנביא, איך ואיך ולכן, איך יביא קורבן ויפטר. עכשיו אנחנו נכנסים לעניין, שימו לב. ונראה כי טעם נכון יש בדבר על פי המשפט. כאן אנחנו פותרים את כל סוגיית קורבן חטאת.
וממילא נוציא מכאן עיקרון, ממילא נתחיל להשליך אותו אלינו. כי כשהאדם חוטא, אין בחינתו בחינת אדם. דיברנו על זה בשבוע שעבר. כל שיעור פה הוא בנוי על השיעור הקודם. אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. מה ראינו? שבעצם כשאדם עושה מעשה שלילי, זה בעצם תולדה של רצון לא מכוון. כשהרצון לא מכוון, זה בעצם תולדה של שכל לא מכוון. אז בעצם איפה הכל התחיל? מהיעדר שכל שגרם להיעדר רצון, שגרם להיעדר מעשה, אם זה לא תעשה או עשה, מעשה שלילי וכו'. זאת אומרת, ואז אומר הרב כמו שראינו, כל האישיות נעשית נשחתה, חד ושלום. אם כן, כשאדם חוטא, הוא בעצם לא אדם. מי מתגלה בו? מי החוטא שחטא בתוכו? הצד הבהמי שבו. ראיתי, הראה לי הרב סגיב דווקא מסדרות, מי שמכיר, לפני כמה ימים, לפני ראש השנה, הראה לי מלבים. לא הכרתי את המלבים הזה, נפלא מאוד. תראו בתחילת ספר ויקרא. שהמלבים מבדיל בין רצון לבין חפץ. הוא אומר ככה, לעולם לא תמצא בתנך שורש רצון ביחס לדבר רע. תמיד תמצא שורש חפץ ביחס לדבר רע. מה ההבדל בין רצון לחפץ? אומר המלבים, חפץ זה חפץ הנפש הבהמית. התאווה הגופנית והנפשית. רצון זה הרצון השכלי המחשבי שמכוון למדרגה האלוהית. ולכן בעצם כשאדם חוטא, הנפש ניצחה את הרצון. סליחה, החפץ ניצח את הרצון. הנפש הבהמית ניצחה את הנפש האלוקית. כשאדם עושה תשובה, בעצם הרצון מכווין את החפץ. מהלך נפלא שם. אותו דבר אומר פה הרחיים הקדוש. כי כשהאדם חוטא, אין בחינתו בחינת אדם. על דרך אומרם זל, ממש אותו מקור שראינו ברב, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. והרוח שטות הזאת זאת ההסתה, בטט, שהסיתה אותו. מהרצון האלוהי שהוא באמת הנפש האלוהית, שהוא באמת האדם בעצמו, וממילא ונעשה בהמה. אז אני עכשיו שואל שאלה. כשאדם חוטא, מי חטא? האדם שבאדם, כלומר אדם, הכוונה המדרגה האלוהית שבו, או הבהמה שבאדם, כלומר המדרגה האנושית או הבהמית שבו? הבהמה שבאדם. אם כן, כשאדם חוטא, הוא ניתק את האלוהי מהטבעי, הטבעי פועל באופן עצמאי, והאלוהי כביכול מסתתר. טוב, אז בלשון אורחם הקדוש, הבהמה שבאדם חטא ולא האדם שבאדם חטא. טוב, יפה. עכשיו, כשהוא חוזר בתשובה, מה בעצם קורה פה? הוא ביום שחזר בתשובה, רוח היא באנוש, הוא בעצם חיבר מחדש אל עצמו את האדם שבאדם, את האלוהי שבו, ועלה ממדרגת בהמה למדרגת אדם. יפה. עכשיו הוא חזר בתשובה. כל אחד מאיתנו חוזר בתשובה, משתדל. אז הוא עכשיו עלה ממדרגת בהמה למדרגת אדם. יופי. עכשיו הוא רוצה להביא קורבן חטאת. את מי אמור להקריב בעצם? את עצמו. מי חטא בו? הבהמה שבו. מי הוא עכשיו? האדם שבו. הוא יכול עכשיו להקריב את עצמו? לא? אני רוצה רגע לדבר במושגים של בחור ישיבה. בואו נדבר אלינו במושגים שלנו. בסדר? כל אחד מאיתנו יודע, הרי הרמב"ם פוסק להלכה, שאדם שעשה תשובה, אחד מדרכי התשובה, זה שאדם אומר איני אותו אדם. מה זה אני אותו אדם? קראו לך בברית מילה איראן, אתה אותו איראן, מה הסיפור? אתה אותו בן אדם. עם אותה אישיות, אותה כישרונות, הכל יכול אותו דבר. אני רוצה להחריף את זה כזה נקודה מאוד אמיתית פה. האדם הגיע לישיבה שיעור א', בסדר? יופי, הגיע עם עולם של מושגים, הגיע עם גלים, עם כל מיני חלומות וכו'. ונגיד שלא תמיד זה מכוון לכיוון הנכון. יופי, אבל זה מבחינתו, הוא הגדיר את עצמו ככזה, הוא הגדיר את עצמו כמה שמעניין אותו זה כדורגל, ומה שהחלומות שלו זה לעשות כסף וכו'. זה מה שמעניין אותו. בסדר? יופי. הגיע לישיבה, ברוך השם עובר מהפכה. יופי. שיעור ב' שיעור ג', רגע, אני כבר לא אותו אדם שמעניין אותו זה הכסף, מעניין אותי קצת ערכים, קצת אידיאליים, לא רודף כבוד וכו'. פחות פרטי, יותר כללי, פחות רגשי, יותר שכלי, פחות חומרני, יותר אלוהי, וכו'. זה הדרך. שאלה, הוא אותו אדם שנכנס לפה בשיעור א'? לא, הוא באמת לא אותו אדם. הוא לא אותו אדם, הוא באמת אדם אחר. כלומר, מרכז הכובד של האישיות שלו, מרכז הכובד של ההחלטות שלו, העיקר ותפל בחיים שלו, זה עיקר ותפל אחר, הוא באמת לא אותו בן אדם. זה לא הגזמה שהרמה אומר אחד מדרכי התשובה, זה לומר איני אותו אדם, זה לא רק אמירה בפה. זה באמת אתה לא אותו בן אדם. אתה בן אדם אחר. אם כן, כשאדם עושה תשובה, בעצם הוא עלה ממדרגת הבהמה שחטאה. עוד משפט חשוב עכשיו מאוד. כשהוא חטא,
הוא בעצם הגדיר את עצמו כבהמה, ועכשיו כשהוא עושה תשובה הוא מגדיר את עצמו כאדם. אז בעצם מי שחטא זה באמת לא הוא, זה מישהו אחר, זה הבהמה שבו, זה לא האדם שבו. ולכן אומר אור חיים הקדוש, איך הקריב את עצמו עכשיו? כשחטא הוא הגדיר את עצמו כבהמה, הראיה שחטא ולא עשה תשובה, כלומר בהמה. הלאה, כשהוא עכשיו, אז הוא היה צריך להקריב את עצמו, אבל הוא לא עושה תשובה. עכשיו כשהוא עושה תשובה הוא עלה למדרגת אדם. עכשיו מה תגיד לו, תקריב את האדם שבך תמועת הבהמה שחטא בך? זה שקר. אז אין פתרון, אנחנו בפלונטר. כי לפני שעשה תשובה, אז הוא לא יקריב אף אחד. אחרי שעשה תשובה, הוא לא יכול להקריב את עצמו, כי הוא כבר מישהו אחר. כי הוא באמת מישהו אחר. אז מה הפתרון פה עכשיו? תשובה, יביא קורבן ויתכפר. זה אמיתי. זה אמיתי. אני חוזר לאור החיים. עוד פעם. ונראה כי טעם נכון יש בדבר על פי המשפט, על פי האמת. כי כשאדם חוטא, אין בחינתו בחינת אדם. על דרך אומרם זל, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. ונעשה בהמה. וביום שחזר בתשובה, רוח היא באנוש, ועלה ממדרגת בהמה למדרגת אדם. האם ראוי הוא להמית אדם זה, שעכשיו עשה תשובה, תחת בהמה? כלומר, האם ראוי להמית את האדם הזה, שעכשיו נהיה אדם סוף סוף, חזר לעצמו באמת, תחת במקום אותה בהמה שבו שחטאה? ברור שלא. זה לא משפט, זה לא אמת, זה לא דין. והקדוש ברוך הוא רוצה אמת, אז מה נעשה? אז את עצמו הוא לא יכול להקריב, רק שנייה אחת. אז מה נעשה? נביא קורבן בהמה, שהוא בעצם תחת אותה בהמה שחטא בתוכו. לזה יביא דוגמת החוטא שהוא בהמה, וישתתף עמה בצער החושב. יחשוב האדם על הצער של הבהמה הזאת שהיא כרגע מוקרבת, ויראה את עצמו כאילו הבהמה שבו מוקרבת, ואז יצאנו ידי חובה. זה אמיתי מה שכתוב פה. אני אומר את זה רגע בשפה אחרת, תסתכלו רגע בארבע, כבר שאלתך, רק שנייה אחת ברשותך. הרב אומר שאנחנו יודעים שאחד השמות של הקדוש ברוך הוא זה אל שדאי. אל שדאי שאמר לעולמו די. המילה שדאי מורכבת משני חלקים. חלק אחד המילה שד, חלק שני האות יוד. האות יוד היא זו שברא את העולם הבא, היא הנקודה בראשיתית, יסוד הכל ההתחלה, נקודה אחת בבריאה, אמר על הידוע. יופי. האדם בעצם הוא יוד שנופחת את נשמתה, כלומר בצד החיובי, בתוך השד. שד זה הנפש הבהמית, היצרה וכו', היוד זה הנפש האלוהית, והנפש האלוהית היא מכוונת את הנפש הבהמית. יוד בשד שווה שדאי, אל שדאי. יופי, מה קורה כשאדם חוטא? כשאדם חוטא כביכול היוד מתנתקת מהשד. ואז מי חטא? השד שבו. כשהוא עושה תשובה מה הוא? חיבר את היוד לשד. נהיה שדאי. אז זה לא אותו בן אדם. זה באמת לא אותו בן אדם. תסתכלו רגע בארבע. זה למה שם, כאן יש משפט אחד. המותר מזה, כלומר אדם שנתן יתר מקום לצד החומרי הבהמי שבו, המותר מזה יוצא כבר מסדר הקדושה, כיוון שאין אור השכל שורה בו כלל, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות, ונעשה שד משדאי. וכשהוא עושה תשובה, הוא חוזר לחבר את היהודי לשד, ואז ממילא קיבלנו שדאי. ממילא זה לא אותו בן אדם שחטא. עוד טיפה, רק אם אנחנו כבר בסיבוב הזה, תודה רבה, אפשר לנהיך פה, תודה רבה. עוד טיפה, תסתכלו רגע במקור מספר 2, אורות הקודש. אומר הרב, אני חושב שהזכרנו את זה פה בהקשר אחר, הלימוד שאדם הוא יציר מורכב ברוחניותו, משתי נפשות. זה שאנחנו יודעים שאדם כולל בתוכו שתי נפשות, נפש טובה אלוהית, אני מתקדם טיפה, והנפש הטובה האלוהית זאת העצמיות האמיתית של האדם, זה האדם בעצמו, ונפש רעה בהמית, והנפש הרעה בהמית היא תפלה לו, היא חיצונית לו, זה לא הוא, זה השד שבתוכו, זה לא הוא. הוא, אומר הרב, הלימוד הזה שיש בתוכו שתי נפשות, ותכף נראה שהיחס בין שתיהן זה שהנפש האלוהית היא עצמית והנפש הבהמית היא חיצונית, זה לא באמת האדם עצמו. האדם הוא באמת שייך לרצון, הוא לא שייך לחפץ. אבל לפעמים החפץ מתגבר על הרצון, הטבעה הנפשית הגופנית מתגברת על הרצון והשכל האלוהי. אז הידיעה הזאת שאדם מורכב משתי נפשות, אלוהית ובהמית, הוא אחד מהיסודות היותר נכבדים להארת הדרך של ההבנה האנושית במהות הנפש, שאדם יבין את עצמו, והשביל היותר סלול לדרך החיים המוסריים השלמים. אני מדלק טיפה, רק לראות את הנקודה הסופית. אומר הרב בסוף, שלוש שורות מהסוף בעמודה האמצעית, מרגיל האדם בזה את עצמו, שהוא יודע שיש בו שתי נפשות, והיחס ביניהם זה שהעצמי שלו זה אלוהי, והבהמי שבו זה חיצוני, מרגיל האדם בזה את עצמו להביט על מגרעותיו כעל דבר העומד מחוץ לעצמותו העיקרית. זה באמת לא אני, זה השד שבתוכי, זה הנפש הבהמית, זה הבהמה שחטא.
ובזה הוא שופט את עצמו בצדק. עכשיו יפול הסימון, בבקשה. לא קשורה. הייתי אומר ככה, אני אגיד את זה בהקשר הזה, כן, זה קצת קיצון, אני אחד הקצה. הקדוש ברוך הוא ברא בהמות שהוקרבו לקורבן כדי להיות משל ותשלום לבהמה שבאדם. לגבי השאלה הראשונה, זאת שאלה כללית מאוד, זאת אומרת, באיזה מצבים יש, הייתי אומר, הפתרון הוא לא החילופי, אלא הפתרון זה האדם עצמו. טוב, זה קראת וכו', זה עוד סיפור שלם. טוב. עכשיו בואו נחזור אלינו, עכשיו יהיה ברור, נחזור לחלק הראשון במקור מספר אחד. האדם אחראי על מעשיו. בואו נגיד במילים אחרות אחרי הסיבוב הזה. אתה מגדיר את עצמך כפי שאתה מגדיר את עצמך. אם אדם מגדיר את עצמו כאדם חומרי ולא אלוהי, כאדם שהבהמי מנהל אותו ולא האלוהי, אז ככה אתה מגדיר את עצמך, אז מה אתה רוצה? אתה היית, הגדרת את עצמך כבהמה, אז מי אחראי על זה שהגדרת את עצמך כבהמה וממילא כל המעשים הבהמים שעשית? אתה. ככה הגדרת את עצמך. אני אגיד את זה בשפה של הדור הזה, בסדר? אנחנו נמצאים היום בבירור תרבותי בין מגדר למגזר. שמעתם על זה פעם? כן, מגזר מלשון גזרה, מגדר מלשון הגדרה. גזרה זה הקדוש ברוך הוא גוזר. הגדרה זה האדם מגדיר את עצמו. זאת אומרת, מצד האמת, הקדוש ברוך הוא גזר. הקדוש ברוך הוא גזר אם אתה יהודי או גוי. אם אתה זכר או נקבה, איזה אישיות יש לך, מה מראה החיצוני שלך וכו'. זה לא מתחיל מן האדם, זה מתחיל מהבורא, הקדוש ברוך הוא, גזר. אלא מה? האדם הנקרא מתוחכם, הוא מנסה להגדיר את עצמו מחדש, הוא כופר בגזרה. אז אם אתה מגדיר את עצמך ככזה, נחזור פה אל הרב, אתה מגדיר את עצמך, אז אתה מתייחס אל עצמך ככזה, זה שאתה באמת לא כזה, זה נכון. אבל כרגע הגדרת את עצמך ככזה, אז כל זמן שאדם הולך בדרך שאיננה דרך של תשובה, והוא מנהל חיים שלמים, על פי, הייתי אומר, ערכים בהמיים, או אנושיים ובהמיים, כך הוא מגדיר את עצמו, ממילא הוא אחראי למעשים שלו. ברור? עכשיו מפה לסימון, ברגע שמתעוררת אצלו הערת התשובה, כלומר ברגע שמתברר אצלו שההגדרה שהוא הגדיר את עצמו היא לא נכונה, הראיה שהוא מתחיל לעשות תשובה למשל רוצה להביא קורבן חטאת, אז בעצם מתברר שכל מי שחטא זה לא הוא. עכשיו רבותי שימו לב. כל המעשים המקולקלים שהוא עשה, זה מצד הנפש האלוהית או הבהמית? האם הנפש האלוהית יכולה לעשות מעשים מקולקלים? לא. אז מצד מה זה בא? הנפש הבהמית. הלאה, עכשיו משפט הפוך. כל המעשים החיוביים שהוא עשה, זה מצד הנפש האלוהית או הבהמית? האלוהית. הבהמי לא יעשה חיובי והאלוהי לא יעשה שלילי. זאת אומרת, מה בעצם מתברר? מתברר בעצם שכל הפעולות השליליות שעשינו, זה בעצם לא אני, זה חיצוני לי. זה השד שבי, זה בכלל לא אני. כל זמן שהגדרתי את עצמי ככזה, אז אני באמת אחראי על זה, כי אני הגדרתי את עצמי ככזה, אז אני לוקח אחריות. ברגע שאני מתעורר את הערת התשובה, ואני מגדיר את עצמי אחרת, שאני באמת כפי הגזרה האלוקית, ממילא כל המעשים המקוקלים שעשיתי באמת לא משויכים אליי, זה משויכים לשד, זה לא קשור אליי. וכל המעשים הטובים שעשיתי, כן משויכים אליי, כי המעשה הטוב מקורו באלוהי שבי, והמעשה הרע מקורו בבהמי שבי. אז זה לא קומיקס, זה אמיתי. בואו נקרא רגע את החלק השלישי. אך כל זמן, אחרי השלוש נקודות, אך כל זמן שלא שב האדם מחטאו, לא סידר לו את אורחות תשובתו, הוא מגדיר את עצמו כבהמי, בלשון האורחיים הקדוש, הרי הוא מונח תחת הסבל של בחירתו והאשמה של כל מעשיו וכל תוצאותיהם הרעות מוטלות עליו. למה? כי ככה הוא מגדיר את עצמו. נוח לו ככה אפילו. אבל אמנם אחרי הערת התשובה, מה זה הערת התשובה? אחרי שאדם מבין, גם אם עדיין לא מקיים בפועל את כל התורה כולה, אבל אחרי שהתברר לו שבעצם הוא לא באמת אותו שד שחטא, הוא באמת מישהו אחר. כמו שאמרנו מקודם, באמת אדם שעושה תשובה הוא באמת לא אותו אדם. באמת סדרי עדיפויות שלו אחרים לגמרי, העולם המחשבה שלו, שאיפות החיים שלו מקום אחר לגמרי. זה באמת ככה. אמנם אחרי הערת התשובה, מיד נמסרים למפרע כל המגרעות שבחייו וכל המעשים שלגבי ערכו של האדם אינם טובים.
וכל המעשים שאינם טובים בעצם תוצאה של נפש הבהמית, ועכשיו הוא בעצם נפש אלוהית, אז בעצם הבהמה שחטא זה כבר לא הוא. טוב, אז זה לא שלו, אז פה הכל צפוי, אז זה כבר של הקדוש ברוך הוא כביכול. עוד פעם, אמנם אחרי הערת התשובה מיד נמסרים למפריע כל המגרעות שבחיה וכל המעשים שלגבי הרכו של האדם אינם טובים ותוצאותיהן אין מרות לו, למי נמסרים? לרשות הגבוה, וכולם נערכים מחוץ לסוד חופשו ובחירתו. למה? כי באמת, אני קופץ רגע לשורה השלישית מלמעלה בעמודה האמצעית, מרגיל האדם בזה את עצמו להביט על מגרעותיו כעל דבר עומד מחוץ לעצמותו המקורית, מחוץ לעצמותו העיקרית, ובזה הוא שופט את עצמו בצדק. זה באמת צודק, זה באמת אמיתי, כי באמת המגרעות שלנו זה לא אנחנו, זה הנפש הבהמית שלנו, זה השד שבתוכנו. אז כל המעשים השליליים שעשינו זה באמת לא אנחנו, כי עכשיו אנחנו מגדירים את עצמנו מחדש, מגדירים את עצמנו כפי שאנחנו באמת. אבל מה שאין כן וכל זה, אולי נקרא זה שוב, וכל המעשים שלגבי ערכו של האדם אינם טובים ותוצאותיהן אין מרות לו, כל זה נמסר לרשות גבוה, וכולם נערכים, כלומר משויכים ומיוחסים מחוץ לסוד חופשו ובחירתו, ומצטרפים הם, אותם המעשים השלילים, לרשות ההנהגה העליונה, רשות הגבוה, אשר כל מעשינו פעלת, המשך הפסוק לנו, וכל זה הוא ביחס לצד הרע שבמעשיו, כי הצד הרע שבמעשיו זה באמת לא הוא. מה שאין הצד הטוב, כל הדברים החיוביים שאדם עשה, זה באמת, זה קשור לעצמותו, זה קשור לנפש האלוהית שבו. כי הנפש האלוהית היא מופיעה טוב, והנפש הבאמית היא מופיעה רע. כלשון המהר"ל, דומה מוליד, דומה. לכן, כל זה הוא ביחס לצד הרע שבמעשיו. מה שאין כן הצד הטוב כולו, הוא קשור עם חופשתו של האדם. עכשיו תראו איזה יופי. הוא כפי אותה המידה שתוכן התשובה מתגבר, ככל שהאדם יותר מחבר את היוד אל השד, יותר משליט את הרצון על החפץ, יותר מגלה את הנפש האלוהית שבו ומכניע ומכוון את הנפש הבהמית, ממילא הוא מגדיר את עצמו לפי ההגדרה האמיתית, ממילא כל הצדדים הרעים הם באמת הולכים וניתקים ממנו משון להתנתק, כי באמת זה לא הוא. וכפי אותה המידה שתוכן התשובה מתגבר, והצד מתגבר בהבנתו, ברצונו וגם במעשיו, והצד הרע שבמעשיו הולך וניתק מרשות הבחירה החופשית שלו, כי באמת זה לא הוא, ונמסר לרשות העליון ששם כולו טוב, שם כולו הוא טוב ולא יגרוך הרע, זה באמת לא הוא. אני חושב שזה חשוב מיותר, הפסקה הזאת. אז בואו נחזור לכותרת רגע. איך מתקנים את העבר? תשובה. מתקנים רק את הרצון. טוב, מה זה אומר? זה אומר שאני הגדרתי את עצמי, המעשה הוא תולדה של העולם הפנימי שלי. כשאני הגדרתי את עצמי שהמעשה הוא בעצם השתקפות של העולם הפנימי שלי, כפי שהבנתי את עצמי בהתחלה, אז המעשה זה אני. אז באמת אני אשם, אני אחראי. ברגע שאני מגדיר את עצמי שהמעשה הוא חיצוני לעולם הפנימי שלי, והעולם הפנימי שלי עכשיו הוא עולם חדש, עולם אחר, הוא באמת העולם האמיתי, אז בעצם המעשה הזה בכלל לא משוייך אליי. אז אני בכלל לא צריך לתקן את המעשה. אני רוצה רגע להגיד את יותר חד. אנחנו אמרנו לפני שבועיים, שאי אפשר לתקן את המעשה שנעשה בעבר, מתקנים את הרצון. עכשיו זה יותר עמוק. זה לא רק שאי אפשר לתקן את המעשה, אני מתקנים את הרצון. המעשה שאני, המקולקל שאני עשיתי הוא בכלל לא המעשה שלי. כל זה בתנאי שהייתה הערת תשובה. כל זה בתנאי שאני מגדיר את עצמי מחדש. אבל אם אני שייך להגדרה הקודמת, אז ודאי שזה אני. אז זה משוייך אליי. חבר'ה, אתם מבינים מה כתוב, מה כתוב פה? כן או לא, שמאוחר בלילה כבר. מה? זה חשוב ביותר. זה יסודי מאוד. אני רוצה רגע להגיד בצורה אחרת. בסדר? אחד פעם אמר לי, אצל בעלי תשובה, הסוגיה הזאת היא סוגיה מאוד קשה. במכון מאיר, אני זוכר, במשך השנים היו הרבה הרבה מאוד חבר'ה שבאמת עשו תשובה ורצו להתפתח מבחינית, אבל כל הזמן, איך פעם אמר לי מישהו, כל פעם שאני שם את הראש על הקרית, עולים לי כל מיני דמיונות וכל מיני זיכרונות, ואני רואה את עצמי בכל מיני סיטואציות בחיים, ואני כאילו כל מה כבול עם הרגל אל איזה עבר שלא מצליח להשתחרר ממנו. ואז הוא שואל אותי, איך אני משתחרר מהדמיונות האלה? לא רוצה לדמיין את זה. אמרתי לו לפי הפסקה הזאת. מה התשובה לפי הפסקה הזאת? האם הוא צריך לנסות לסלק את הדמיונות האלה? מה? לא. אני אמרתי לו ככה, בצורת קיצון אמרתי לו. אמרתי לו, הפוך! תגיד לכל הדמיונות האלה שיבואו, בואו, בואו דמיונות, בואו, בואו, בואו. תראו לי את כל הסרטים שהייתי בהם, כפשוטו וכדרשו. כן, מי אתה שם בסרט?
זה לא אני. זה השד שבתוכי. זה הנפש הבהמית. שהייתי פעם, אבל עכשיו אני אותו אדם, כי גדלתי את מישהו אחר. אז זה באמת לא אני. זה לא משחק, זה אמיתי. לכן אתה בכלל לא מפחד מזה שבאים אליך כל הזיכרונות האלה, וכל החלומות האלה, והדמיונות האלה, בלילה. שיבואו! תבואו בשיירות, אין לי בעיה. זה באמת לא אני. אני רוצה להגיד את זה יותר חד. כשאדם עושה תשובה באמת, הוא לא מתרשם מכל הזיכרונות האלה, כי באמת הוא לא, זה לא הוא, כי הוא נמצא היום במקום אחר. מתי הוא כן מתרשם מזה? כשהוא לא במקום אחר עדיין. ואז הוא עדיין משוייך לזה, ואז זה עדיין מעצבן אותו ומטריד אותו, כי כל מה זה מראה לו למה הוא שייך, אבל ברגע שאדם מגדיר את עצמו אחרת, אז זה לא אני. זה באמת לא אני. אז במה זה תלוי בעצם? זה תלוי בקומה שאדם מונה בתוכו במהלך התשובה. היא ככל שהאדם, ממש המשפט האחרון, ככל שהאדם, וכפי אותה המידה שתוכן התשובה מתגבר, מילים אחרות, ככל שאדם יותר מגדיר את עצמו לפי הנפש האלוהית שהוא, כך כל השד שהיה בתוכו וכל הקלקולים שבו, שנעשו דרכו, זה באמת לא הוא. זה הכפיל שלו, זה לא הוא. והוא רגוע עם זה לגמרי. אבל זה תלוי בעומק התשובה. אם התשובה היא שטחית, אז אני עדיין אשך לשם. כן, זיו, בבקשה. נכון? אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות? אני מעדיף להגיד את זה יותר. אתה אומר משפט שהוא מרחף לי מדי. אני רוצה להגיד משפט יותר חריף. בעצם מי שחטא, תמשיך את המשפט, בעצם מי שחטא זה לא אני. זה לא אני. זה בתנאי. איזה תנאי? שאני מגדיר את עצמי עכשיו כאדם אחר. אבל אם אני מגדיר את עצמי כאותו בן אדם שהיה אז, אז ככה אני מגדיר את עצמי, אז אני חטאתי, אז זה מיוחס אליי, ברור. אז במה בעצם זה תלוי? איך אני מגדיר את עצמי מחדש? רבותיי, כשהרב כותב בהקדמתו לאורות התשובה, כל מחשבותיי רק בהם מרוכזים, כל החיים שלי מכוונים לתשובה, בין השאר, זה גם כלול בפנים. שברגע שהאדם הולך ועולה למדרגה האלוהית שבתוכו, ממילא כל המעשים המקולקלים שלו זה לא הוא. האם זה מסיר אחריות? לא. אני אחראי, למדנו בשליש הראשון, אבל אני אחראי, זאת אומרת, אני אגיד את זה ככה, דווקא מפני שהייתי אחראי ולקחתי אחריות על עצמי ועשיתי תשובה, עכשיו מתברר שבעצם אני לא אחראי. וזה אחדות ההפכים, אבל זה לא אחדות ההפכים כי זה אמיתי, זה ישר, זה שכל ישר עכשיו. זה לא אחדות הפכים לגמרי שקשה לעיכול, זה באמת נכון. דווקא מכוח לקיחת האחריות שלי, עשיתי תשובה, וממילא אני כבר לא אחראי על מה שהיה, כי בעצם מי שהיה, מי שעשה את מה שהיה, זה לא אני בכלל. זה מישהו אחר. כן, בבקשה. בסדר, אומר כתב ישו. אפשר לומר את זה ככה? מה שם כבודו? נריה אומר, בעצם כל החיים אדם נע בין להיות אדם להיות בהמה. הנה חינמי. אפשר לקבל חומש? חומש בראשית, תנ"ך גם טוב. אור החיים הקדוש, אנחנו היום בסימן אור החיים. אור החיים הקדוש אומר, בהקשר של מה שאתה אמרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם וברא את החיות, את הדגים וכו', אז כתוב ככה. פרק א', פסוק כ"ח. ויברך אותם אלוהים ויאמר להם, אלוהים, למי? לאדם, שכולל זכר ונקבה. פסוק קודם, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, ויצילם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. עכשיו מברך את האדם שכלול מזכר ונקבה. ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, עכשיו שימו לב, ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה רומסת על הארץ. רדו, אפשר להסביר שני פירושים. או רדו מלשון רדיה ושלטון, בסדר? אני רודה בך. או רדיה מלשון ירידה, נפילה. אומר החיים הקדוש, זה תלוי באדם. אם האדם הוא במדרגת שולט על בעלי החיים, אז הוא שולט, הוא מנהל את החיה שבתוכו, לא רק את בעלי החיים שבים וביבשה ובאוויר, אלא את כל החיה והבהמה שבתוכו. אז אני מברך אתכם שתפרו ותרבו ותמלאו את הארץ ותכבשו אותה, ורדו, תשלטו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה רומסת על הארץ. אבל אם אתם לא מנהלים את הערך האלוהי האנושי בצורה נכונה,
אז אתם יורדים. ואז הוא מתחיל לדבר על ירידת המדרגה האנושית, שבהתחלה הוא יורד למדרגה דג, ואחרי זה אוף, ואחרי זה חיה. הדג הוא בעל חיים יותר טהור, אוף פחות, וחיה פחות, ובהמה עוד יותר פחות. אז האדם הולך ויורד. אז כל השאלה של החיים, היא בעצם שאלה האם אנחנו רודים או יורדים. רדו, או האם זה מלשון רדיה או מלשון ירידה. הנה חינמי, אז כל החיים, זה בעצם המתח הזה בין האלוהי לבהמי. יורדים אל מדרגת החיה או מעלים את מדרגת החיה. האלוהי שבו. כמו שאמרתי מקודם, הבהמי לא יכול להנפיק מעשים טובים, והאלוהי לא יכול להנפיק מעשים רעים. זה תרתי דסתרי. אבל חלק חיצוני, כמו שאמרנו בורות הקודש. להביט על מגרעותיו כעל דבר העומד מחוץ לעצמותו העיקרי, זה שד משדי. זה לא הוא. אני אומר עוד פעם, שלא תצא כאן תקלה מהשיעור הזה, ואז המסר המרכזי יהיה פה, אני לא אחראי. תשובה, אני לא אחראי אחרי שרק אני אחראי. לכן השליש השלישי חייב להופיע אחרי השליש הראשון. אחרי שרק אני אחראי, ולא הגנטיקה של ההורים, ולא הלחץ החברתי, ואפילו לא השגחה אלוקית, רק אני אחראי, ומכוח זה עשיתי תשובה, עכשיו אני לא אחראי. כי באמת השד הזה פעל בתוכי, זה בכלל לא אני. כן. הוא לא מפסיד, הפן השלילי, הפן הבהמי יכוון על פי הפן האלוהי. האם אכלת ארוחת ערב הערב? אחרי הצום? אכלת. מי אכל? האדמי או הבהמי? הבהמי אכל. האדמי, האדם, עוד פעם, האדם חי בתוך גבולות של עולם הזה. אז גם הבהמה של האדם צריכה את המזון שבתוכה. גם הבהמה שבתוך האדם צריכה את המזון שלה. אז האדמי ניהל את הבהמי. אנחנו לא מזלזלים בבהמי. מה? השאלה ממנהל, רדו מלשון רדיה או מלשון ירידה? זאת השאלה, כן? לא אם זה ככה, זה ככה. זה ככה, עכשיו השאלה. טוב, אז זהו לנשמור ליום ראשון בלילה. תתכוננו לפצצת אטום פה ביום ראשון בלילה. גיליתי רמחלים מופלאים ביותר, אבל נשמור את זה ליום ראשון. בסדר. מגיע וואטסאפ פה, הדבר תורה מגיע פה להסדרות? מגיע. שמעת את זה לפני ראש השנה? לא. אז תשמע את זה יום ראשון. דברים מופלאים מאוד של הרמחל, מביל. בסדר? טוב. זהו, סיימנו? כן, 11. זיו, בבקשה, כן. לא שומע. לא, עוד פעם. מצד האמת, הקדוש ברוך הוא גזר עלינו גזרה שאנחנו נפש אלוהית ולא בהמית. האלוהים מנהל את הבהמית. יכול להיות שהאדם, בבחירתו החופשית, לא מגדיר את עצמו ככזה ונותן לנפש הבהמית להשתלט על האלוהית. ואז הוא עושה תשובה, אז הוא חוזר לגזרה האלוהית בעצם. בסדר? כן. שלילים, כן. לא? לא, ממש לא. בוא ניתן דוגמה מטופשת, בסדר? היינו פעם בטיול, לפני פסח, לקחנו את כל החמץ, והגענו ליהודי, אני חושב זה היה, זרקנו את הביסקוויטים, לא יודע מה, לדגים. ראית פעם איך דגים מגיבים לביסקוויטים? איך הם מגיבים? מלחמת עולם. אז הילדים הקטנים, אתם תסתכלו. וירדו בדגת הים. תראו איך דגים מגיבים. מלחמת עולם, תגיד לי שאלה. האם יש שם חמלה על החלש? לא. נכון? הדג הגדול אוכל את הקטן. אין דאגה לנכה, לחד הורי, ליתום, לאלמנה, אין דאגה. תגיד לי, אדם הוא כזה? לא, תענה לי. אדם הוא לא כזה, יפה. אז הנפש הבהמית היא נפש כוחנית, היא אגואיסטית, היא רוצה את שאלה, לא מעניין אותה אף אחד אחר. הנפש האלוהית יודעת לקחת בחשבון את המכלול השלם ולוותר בשביל מישהו אחר שכרגע זקוק לזה יותר. ויתור לא יכול לבוא מנפש בהמית. זה לא קיצוני, זה דוגמה טובה.
זה מה שעניתי מקודם, הנפש האלוהית היא צריכה להתגלות דרך הנפש הבמית, אבל מי מנהל פה את המערכה? אני ניגש לארוחת ערב בישיבת קודש דרות, מי מנהל פה את המערכה? האלוהי שבי או הצניצל, מי מנהל פה את העסק? אתה מכיר את הספר הילד שניצל? הילד שניצל, אתה לא מכיר את הספר? הילד שניצל מה שניצל? מי מנהל פה את העסק? הצלחת מנהלת אותי או אני מנהלת הצלחת? זאת קושייה עצומה. אנחנו לא נגד הנפש הבהמית, אנחנו נגד הנפש הבהמית כמנהלת את החיים, אנחנו בעד הנפש הבהמית שמנוהלת על ידי הנפש האלוהית. מה? במה? הנפש הבהמית מצד עצמה אין לה משמעות אם היא לא מנוהלת, אין לה משמעות ערכית חיובית אם היא לא מנוהלת על פי הנפש האלוהית. יש לה משמעות, אתה רוצה, אני מקנה לך רק לדבר אחד. שהנפש, לא, כי זה עקרוני, הנפש הבהמית יש לה משמעות בעצם זה שהיא חיה. עצם החיים שלה, יצר ההישרדות. כל בעל חיים כשמו כן הוא רוצה להיות עם בעלות על החיים, בעל חיים, בעלות על החיים. זהו. בסדר? אינסטינקט בהמי חייתי שרוצה להמשיך לחיות. זה הכל. זה חשוב, מאוד חשוב. כן, אבל השאלה זה לא אם אתה חי, השאלה זה מה המשמעות שבשבילה אתה חי. את המשמעות תיתן הנפש האלוהית, לא הבהמית. אנחנו לא מזלזלים פה בצדדים החומריים של החיים. אנחנו כך אומרים, הצדדים החומריים של החיים הם תפלים ואמורים להיות מנוהלים על ידי הממד האלוהי. וזה נקרא תשובה. ולכן ברגע שאדם עושה תשובה, כל הביטויים של הנפש הבהמית נמסרים למפרע לריבונו של עולם. זה לא קשור אליי. וזה לא משחק, זה לא קומיקס, זה אמיתי. כי באמת זה לא אני, זה באמת השד שבתוכי, שד משדי, זה לא אני. חבר'ה, זו ידיעה מאוד חשובה, כמו שרב כותב כאן בהתחלה בשתיים. הלימוד שאדם יוציר מורכב ברוחניותו וכו', משתי הנפשות, הוא אחד מהיסודות היותר נכבדים להערת הדרך של ההבנה האנושית במהות הנפש. וממילא השביל הסלול לדרך החיים המוסריים השלימים, כי אז אדם לא מיואש. מה בהתחלה? על מה אתה מדבר? איזה מקור אתה? באחד. בהתחלה הרב התחיל בהתחלה, תמיד מתחילים בהתחלה. נכון? אז בהתחלה באמת האדם אחראי. האדם אחראי כי כביכול הוא הגדיר את עצמו. ברגע שהוא הגדיר את עצמו מחדש, אז יש דברים שהוא לא אחראי עליהם. חבר'ה, בואו נדבר במושגים שלנו, בסדר? אני רוצה לדבר במושגים שלנו. אני חוזר שוב מה שאמרתי מקודם. אדם הגיע לישיבה. הוא הגיע מאיזשהו עולם ערכי, מוסרי, הרגלים. הוא הגיע מאיזשהו עולם. בסדר? יופי. על פי העולם, כן, על פי המציאות הכללית שלו, על פי זה הוא מכריע הכרעות בחיים, מחליט החלטות, פועל פעולות. יופי. בישיבה מה אמור לקרות לו? הוא אמור לסדר מחדש את כל עולם המושגים שלו. זה מה שאמור לקרות. בסדר? יופי. ברגע שהוא סדר לעצמו את עולם המושגים מחדש, והוא עכשיו מסתכל על כל מה שהוא פעל בעבר. זה באמת לא הוא. הוא לא מגדיר את עצמו היום ככזה. הוא לא הוא. הוא טעה, זה הייתה טעות. הוא חשב שהוא כזה והתברר שלא. זה אמיתי, זה לא משחק, זה אמיתי. כל אחד מכם יודע את זה על עצמו. סתם אני אגיד לכם סיפור שעכשיו עולה לי בראש. אני צריך את עצמנו, אני גרתי בחולון, בתור בחור צעיר, בגוש דן. ואני זוכר שאז התחילו מכנסיים, לא יודע, עכשיו אני מדבר קצת שטויות, אבל אז התחילו מכנסיים עם פנסים. אתם מכירים את הפנסים שהיה פעם, השלושה פסים האלה? יש עוד כאלה? לא, פה אין לי את זה. פנסים כאלה. ואני זוכר לו, אז היה עמודה, לפני 30 שנה יותר וכו'. והיו חנויות מיוחדות מסוימות בתל אביב שהיה את המכנסיים האלה. ואני זוכר את עצמי בתור בחור צעיר, בן 16, 17, 18, לא יודע מה, הולך מחפש את המכנסיים האלה עם הפנסים, כי זה נראה לי מאוד יפה. ומבזבז חצי יום בכמה חנות כאלה למצוא את הפנסים המטופשים האלה. טוב, יופי. היום אכפת לי הפנסים, הנה הרעה שלו, אין לי פה פנסים. נראה לי שאני פה. עכשיו תגידו לי, זה שחיפש את הפנסים, זה אני? זה לא אני. זה השד, מה אתה רוצה ממני? זה לא אני בכלל. עובדה שהיום זה לא מטריד אותי בכלל. זה לא מעניין אותי, זה לא מעסיק אותי, זה באמת לא אני. אבל זה בתנאי. זה בתנאי שבאמת אני לא שם. באמת שיניתי את עולם המושגים. אני באמת בעולם אחר.
אני לא יכול להגיד בכאילו זה לא אני וזה בעצם עדיין כן מעניין אותי. אני לא יכול להגיד אני בחור ישיבה רציני כשהראש שלי נמצא במקומות אחרים. אני לא יכול, אני משחק בכאילו, זה, זה לא מדברים פה. כאן מדברים כשהתחילה הערת התשובה באמת, אמנם אחרי הערת התשובה. על זה מדובר פה. אז במי זה תלוי בעצם? באדם. תלוי בך. ולכן ככל שעומק התשובה מעמיק, וכפי אותה מידה שתוכן התשובה מתגבר, ממילא אתה הולך ומתנתק מכל הדברים התפלים האלה שפעם היו עיקר החיים שלך, כי באמת אתה לא שייך לזה יותר. בחור בשיעור א', אם לא יאכל ספגטי בארוחת ערב בישיבת שדרות קודש, ישיבת קודש שדרות, יתעלף. לא יודע מה, יחשוב שחרב עליו עולמו, יעזוב את הישיבה. בחור בשיעור י' א', אם לא יאכל ספגטי, לא יקרה כלום. כן או לא? כן. מה, זה זה עומד? לא אמרנו תצום, תאכל, בסדר. אבל לא זה הנקודה, זה אותו הנקודה בכלל. מה היה עושה בחור ממוצע בשיעור א', יושבים פה בשעה 11 ו-10? ומה עושה בחור היום בשיעור ד' ב-11 ו-10? זה לא אותו בן אדם. אלא אם כן זה עדיין אותו בן אדם, ואז הוא חי חיים כפולים. מצד אחד הוא לומד בישיבה, מצד שני הוא ממשיך את אותו סדר חיים וסדר עדיפויות, ובין הזמנים שלו נראה בדיוק כמו פעם וכו'. בסדר, לא על זה אנחנו מדברים, אנחנו מדברים איפה, על אדם שעובר מהפכה אמיתית. וכשהוא עובר מהפכה אמיתית, הוא באמת לא אותו בן אדם. וזה לא משחק, הוא באמת לא אותו בן אדם. אתם מסכימים איתי או לא? אם אתם לא מסכימים איתי, תגידו, אתם מסכימים או לא? מה? איזשהו אתה? היי, אתה מבין מה שאני אומר עכשיו? באמת לא אותו בן אדם? האם יכול להיות בחור בשיעור א' שהוא באמת אותו בן אדם כמו שיעור א'? רק הוא מגדל זקן, ויש לו פאות, ויש לו ספרייה, והוא לומד כל היום. אבל בראש, בסוף, הוא אותו בן אדם. בנפש, בסדרי עדיפויות, הוא אותו בן אדם. יכול להיות דבר כזה? כן. יכול להיות לצרנו הרב, מה נעשה? אבל נקווה שאנחנו לא במצב הזה. למה אתם זועזע ממה שאני אומר? אני לא עושה לכם הנחות, אני לא אבטר לכם, אתם תקבלו על הראש. גם אני מקבל על הראש, כולנו ביחד מקבלים על הראש. כי זה נכון? העניין זה לא לגדל זקן ולשבת עם דף מקורות. השאלה, האם סדרי העדיפויות שלי בחיים משתנים? האם עולם המושגים שלי משתנה? האם השאיפות שלי משתנות? וזה יתברר כשאני נמצא בצמתים, מה אני מכריע? על פי איזה קריטריונים אני מכריע? על פי קריטריונים של הבהמה שבי, או על פי קריטריונים של האדם האלוהי שבי? זאת השאלה. וישיבה אמורה לייצר את המהפכה הזאת. וזה מייצר, בזאת השם. כן, שאלה אחרונה, לפני שנתחיל את השיעור השני. כן. או שתי שאלות אחרונות. כן. לא יודע הקדוש ברוך הוא, לא אני. שיעברו להפקר, שיעברו לסטרא אחרא, לא אכפת לי. הסיר המשתלח, להזזה, לא מעניין אותי ימי. לא קשור אליי, זה לא אני. הנה חינמי, אני מסכים איתך. הקורבן זה אומר פעם הייתי כזה, אתה שואל שאלה טובה, פעם הייתי כזה, אני באמת לא כזה, כשאני סומך את ידיי לקורבן אני בעצם אומר, זה הבהמה שבי עכשיו קרבה, אני באמת לא שייך לזה יותר. אני כן אולי אגיד איזה משפט אחד, אדם לא יכול לחיות בעולם הפלטוני, כלומר הוא לא יכול לחיות רק בעולם מופשט, אדם צריך לשלם מחיר על טעויות שהוא עשה, נכון? אז המחיר שהוא משלם כביכול זה הקרבת הקורבן. הוא משלם מחיר. בסדר, אבל המשלם הכי חיצוני לו, זה לא הוא. זה באמת לא הוא. מסכנה הבהמה. טוב, זה עוד נושא. למה היא מסכנה? כבר הוא ברא אותה בשביל להיות קרבה למזבח. בסדר. מה, עלה, עלה. טוב, דברים חשובים, לא? נראה לי חשובים. טוב, יישר כוח. אפשר להתחיל את השיעור השני? הדפים על הבמה. אם אפשר לקבל דף, שלי מה להגיד.